היי, שלום, מה שלומכם? איך היה הסיור? אז מה שהספקנו לעשות היום זה באמת הספקנו לעשות קצת נטוורקינג, קצת להכיר. אני מקווה שתמשיכו עם זה. וסיור שאני מקווה מאוד ששאבתם ממנו השראה. ועכשיו לדובדבן שבקצפת, יובל, זה אתה. אז אני ממש גאה להציג, אני אקרא מה שאני רשמתי כדי שאני לא אתבלבל, את יובל קמינקה. מייסד משותף ומנכ"ל ג'וי-טיונס, אותה הקים ב-2012 יחד עם אחיו המוזיקאי יגאל וחברו מיחידה טכנולוגית בחיל המודיעין רועי איצקובסקי. לג'וי-טיונס יש היום מיליוני משתמשים ברחבי העולם, ובאמצעות השירות שלנו נוטים לנגן בפסנתר ובגיטרה ובקרוב בכלים נוספים. ג'וי-טיונס נבחרה לאחת מ-44 חברות הסטארט-אפ המציגות אצלנו בגלריה למטה, מתוך מאוד שהגישו מעמדות, ואנחנו מאוד מאוד גאים להציג את העשייה שלכם אצלנו במרכז. דבר ראשון, המון המון תודה שבאת, אנחנו לא לוקחים את זה כמובן מאליו, ואנחנו מאוד שמחים שאתה הפותח של הליין הזה. אנחנו רוצים להתחיל באיזושהי שאלה מאוד מאוד כללית, ולשאול, אספנו מהם שאלות מאוד מאוד מעניינות, אנחנו נעבור עליהן במהלך השיחה. רצינו לשאול אותך, האם ג'וי-טיונס זה כל מה שחלמת עליה? אז טוב, סבבה. דבר ראשון, כיף להיות פה, וגם תודה על ההזמנה. התשובה היא כן. כאילו, ואני גם, הסיבה שאני גם חשבתי, ניסיתי להבין מה זה אומר כל מה שחלמתי עליו. אז אני יכול, סתם, לא יודע כמה זה מעניין, אבל לתת כאילו שתי דוגמאות, כאילו קונקרטיות, יותר טנג'בול כזה של של מה, איפה זה פוגש אותי. אחד זה, בתוך הדרך היו הזדמנויות יציאה, כל מיני. ואחת מהם, זה היה כאילו, בעצם הציעו לקנות אותנו. ומישהו ניסה לשכנע אותי שלעשות את זה, מי שעשה את הקישור וזה הכל, וזה היה ממש, ממש כאילו טקסטבוק כזה, כאילו מה, וזה, בוא תעשה לביתך. תהיה נעול 2-3, כן, זה החלום הישראלי, נכון? להימחר לחברה אמריקאית. עכשיו פחות, עכשיו זה ספאק. אז תעשה לביתך, ואז 2-3 ותוכל לעבוד על מה שבא לך. ואז ידית העמים, אוקיי, מעולה, אז כאילו אני קופץ שלב, אני כבר עובד על מה שבא לי. וזה ממש היה, היינו בקן קרוסורד, זה לא היה בתקופה שהלכנו רק טוב, והיה ברור שלא, וזה הכל, זה היה פשוט ברור שזה לא רלוונטי ולא מעניין כרגע, כי אנחנו ממש עובדים על מה שאנחנו רוצים. אז זה אחד, ושתיים, זה היה איזשהו מועמד אצלנו ששאל אותי, היה לו כזה מין, תשמע, ג'וי-טיונס זה כזה מין, אני מבין, 2-3 מיליארד והכל, זה רואה את זה והכל וזה, וזה מגניב, לא שואל אותו ולא נכון, זה ממש אש, אבל זה לא, אני לא בא בשביל זה. כאילו כמה גדול כזה מסתכלים וזה, האם אתה פה כאילו בשביל מעבר? וגם חשבתי רגע, ואז אמרתי לו שמבחינתי, אני בג'וי-טיונס, בבערה יוקדת, מניים זוהרות ובתשוקה משוגעת, בשלושה תנאים. אחד, זה growth, ככה. לא מדבר על שנה קשה, רבעון קשה, משהו. growth משוגע, לא חברת סטגנציה, לא כזה אינדי דבלופר שהלך לסבבה, לא, הוא מקרו. לעשות את הדנט שלנו בעולם, זה אחד. שתיים, להמשיך לעשות טוב, לא פייק טוב, ולא בגדול טוב עם גמרה וזה, אלא לעשות טוב שאנחנו מרגישים גאים במה שאנחנו עושים. ושלוש, לא להקריב את המשפחה שלי בדרך, לא בא להיות קדוש מעונה בשביל אף אחד, ולא זה. שלושת התנאים האלה מתקיימים, הם שלושתם מאוד אקשנבול, כאילו הם משפיעים על החלטות כמעט יומיומיות שלנו, כולל סוג הארגון שאנחנו צריכים לבנות כדי שלא יודע, שאני אישית לא אצטרך, אני וכל אחד מאיתנו פרטנית לא אצטרך להקריב את המשפחה שלו בשביל שנצליח. אז זו תשובה מאוד ארוכה לשאלה פשוטה בסך הכל. פשוטה מאוד, רק שמעת חלומות תמיד נורא פשוט. אז אני אספתי את השאלות שהחבר'ה שאלו, זה התקבט סביב נושאים מאוד מעניינים, אז אנחנו נעבור את זה דרך הלייף סייקל כזה של הסטארט-אפ. אז אחת השאלות הראשונות ששאלו זה א', ומתחבר לכמה שאלות, מאין היה לך את הביטחון, אני חושבת שיערה כתבה את זה, נכון? מאין היה לך הביטחון בסטארט-אפ שלך, ברעיון,
ושאלה אחרת שמתקשרת לנושא, ואפילו רשמתי לעצמי, השלב הוולידציה, מיכאלה, היא פה? מיכאלה, היי. בעצם, איך ידעת של הרעיון שלך יש שוק, והאם הרעיון הראשוני השתנה תוך כדי התהליך? כן, זה הרבה שאלות. אני חושבת שזה חשוב להבין, א', מאיפה הביטחון הגיע, ואז ברגע שאלו את הביטחון, איך זה מתקשר לשוק ולשלב הוולידציה. שאלות מאוד, שאלות חזקות. הביטחון זה טריקי, כי זה... יש משהו, לא יודע אם אתם יכולים להזדהות עם זה גם, כאילו המרחק, ההבדל בין persistence לסטופידיטי, הוא מאוד מאוד דק, כזה גבול מאוד מאוד דק, והוא רק במבחן תוצאה. כאילו במשך הרבה מאוד זמן בג'וי-טון זה היה כזה, מה, אתם עדיין עובדים על זה? על הדבר הזה, זה כאילו, וזה, ואז אותם, זה כזה ליטרל, יש מישהו אחד עם שיש לי בראש, שזה אותו בן אדם בדיוק שהיה, שאמר את זה, תפס אותי, גם אמר, גם באוזניי וגם לאחרים, מאחורי גבי, אמר, וואו, ג'וי-טונס, איזה צוות פרסיסטנט, ככה, זה פאונדינג טים פרסיסטנט, וזה הכל, שכאילו התמודדות עם קשיים, וזה אותו בן אדם שהיה, לא הבין למה אנחנו עדיין עובדים על זה, והכל, זה רק ממבחן תוצאה, שאנחנו, כן, מאוד בתחילת אמצע דרך, לא יודע, אבל כבר עם יותר קבלות, אז זה קשה, אז אין לי תשובה מאוד טובה לשאלת הביטחון, זה כן מאוד דרייב פנימי, הוא כן מונע באופן יותר חזק, אנחנו תמיד שמנו בייס הרבה יותר חזק לדברים שאנחנו מרגישים מאנשים, איזה תחושות אנחנו מייצרים אצל אנשים, מה אנחנו מרגישים שאנחנו רואים את האנשים שאנחנו מראים להם את המוצר, נותנים להם את המוצר והכל, ויותר על זה מאשר על, לא יודע, דוחות מרקטינג. כאילו ג'וי-טונס בתחילת הווייתה לא היה כזה אף בוגרי ביזנס סקולס וזה שהיו חותמים על זה שזה, כן, יש לזה שוק ענק. למעשה בהתחלה זה גם היה קושי, אנחנו מאוד zero to one. כזה מין איזה שוק, מאיפה הכסף יעבור, יחליף ידיים, כן? איזה, מה השוק הקיים, ואז איזה חלק ממנו אתם תיקחו, ואז הוא יבוא אליכם במקום למשהו קיים. וזה היה בעצם פיץ' בלתי אפשרי להגיד, אנחנו מייצרים אותו, את השוק הזה. עד שעברנו, כאילו שינינו קצת, התחלנו לדבר על שוק המורים וכאלה, שלא, זה לא בדיוק מה שרצינו לעשות, אבל זה הבהיר את הנקודה, כי זה היה כזה big enough, שוק המורים למוזיקה, ואנחנו חיוונו הרבה יותר גבוה, זה עזר לתת איזושהי פרספקטיבה. זה כן היה, אז זה כאילו לביטחון וקצת עניין של שוק, ששוב, שאנחנו טיפה מתעלם, אני גם טיפה ציני, כאילו, לא להיות נאיבי או הכל, אבל הרבה יותר, האם אתה מרגיש שאתה הולך כזה uphill battle, כאילו אתה אמור להרגיש שדברים הולכים, שאנשים רוצים את מה שאתה נותן להם, זה מאוד חזק, ולהימנע מבייסים, האם אתה עושה את זה רק כאילו לאנשים שזה נישה נורא צרה או משהו כזה, אבל מתעסקים הרבה מאוד אנשים, נגיד תופעה שחזר עצמו עם פגישות עם קרנות הון סיכון בהתחלה, ממש, אחד, זה היה, תקשיב, לא יודע אם הדבר הזה גדול, לא יודע כמה אנשים ירצו את זה, אני מת לזה, אני כאילו, אני חייב את זה, אני, וגם האמת שגם זה, המשפחה שלי, על זה, החברים שלי, הכל, הם ירצו, אבל אני לא חושב שיש איזה שוק, אתה הולך לאיזה 20 פגישות כאלה ומקבל מכולם את אותו דבר, זה כאילו, יש איזו אמירה כן חזקה. אולי תספר לנו אז מאיפה נולד הרעיון? אז זה היה מאוד, כאילו ממש ממש בשלהי את כל התקופות, כל הגיטר הירו למיניהם, רוק בנד וגיטר הירו וכל האלה, אז אנחנו לא היחידים, זה הניע הרבה מאוד סקרנות לגבי, וואו, איזה מדהים זה היה אם הדבר הזה לא היה פלסטיק, אלא כלי נגינה, כמה מוזיקה הייתה בעולם, כמה זה. אז הרעיון במקור התחיל ממקום קצת של גימיפיקציה בכלל. אנחנו יכולים לגרום לזה להיות כיף לדבר המכני הזה של תרגול ולימון והכל. ואז עבר כמה שינויים שהם לא שינויי כיוון, כאילו הם בעצם הבנו בכמה נקודות, וואו, הדבר הזה הרבה יותר גדול ממה שחשבנו. כאילו זה מין, כאילו היום זה הפך מגימיפיקציה טכנית לתרגול נגינה, לבעצם לסלף-לרנינג, למשהו שהוא בעצם חוויית האפ-טיים המשפחתית. כן,
כן, שכאילו לי ולאנשים שאני אוהב, כזה לאפטיין, איפה שאנחנו רוצים להשקיע את הזמן שלנו, להוסיף עצמנו מימד לחיים, לטנג'בול וליו, כאילו טנג'בול וליו במובן של אני סוגר את האפליקציה ונשארתי עם משהו, נשארתי עם ערך אמיתי לחיים שלי, וזה משהו שהוא בעצם מאוד מאוד גדול, כן? מדברים על כאילו, זה בעצם המקבילה עסקית, לא מוצרית, עסקית של ההפך המוצרי מנטפליקס, המקבילה עסקית של כאילו סאבסקריפשן בכל בית בעולם, שהוא לא על דאונטיים המשפחתי, אלא אפטיים המשפחתי. וזה גדול, זה כזה, הגלגול שכזה מין וואו, הדבר הזה אפילו יותר גדול ממה שחשבנו בהתחלה, זה היה הגלגול השלישי, אני חושב, שיש לנו מין סטפ פונקשן בתפיסה. אז עוד שאלה שמתחברת ששאלו ספיר, בעצם, מה היה בעצם הצעד הראשון שממש ראית איזשהו שינוי, שזה הפך להיות מאיזשהו חלום למשהו מוחשי, נכון? שאלת את זה? רוצה לשאול? כן, סבבה. כאילו, תחת עצמו זה שאלת. קודם כל, תודה רבה על המתן והעצב הכל. ובהקשר של מה ששאלתי, אפשר להשתשר את זה, אני נכנס לזו, שמה היה, כאילו, בהתחלה התחלת לעבוד על ה... לא, הנה, עוד לשונה. עכשיו כל העולם ישמע. אז באמת, מה היה הצעד הראשון? הפעולה הראשונה, או פתאום שהשקיעו בך, שכאילו הפך להיות מהאהבה שלך, התשוקה, כמו שאמרת, שאתה חווה אותה וחווית אותה ואתה עדיין, למשהו שהוא הופך להיות ריל, כאילו שפתאום זה רוקם עור וגידים. שאלה קשה, הייתי צריכה להביא לך אותה קודם. כן, לא, היא דווקא מהקלות. כי כשאתה רואה מישהו שהוא לא איזה בן דוד שלך, שג'נואלי מתלהב ממה שבנינו, כן, זה מאוד ציצי, כאילו, אז אני זוכר כל מיני סיטואציות כאלה, כאילו, ממש נקודתיות, אני לא יודע, זה פעם אחת שטסתי לפגישות בארצות הברית, והיה קונקשן בלונדון, והיה איזה ילד, שכאילו ישב בזה ושיחק באפליקציה שלנו, כאילו, כאילו שם בשדה תעופה, פתאום ראיתי כאילו את הזה, וזה היה כזה נורא, שזה משהו נורא מרגש כזה, הוא לא, זה משהו שקשור, הוא לא הגיע עם משהו שקידמנו, והוא לא כזה זה. הייתה תקופה בהתחלה נגיד, שעשינו, היינו דוכנים בקניון, בקניונים ממש, כאילו ממש היינו בשלב נורא מוקדם, משהו שהרבה משקיעים נורא צחקו עלינו באותו זמן, ודווקא המשקיעים שהשקיעו בנו ספציפית עדן, עדן שוחט, באותו זמן דווקא הגניב אותו, שזה היה, שכאילו אתם כזה לא בוחלים בכלום כזה, אתם תעשו זה, זה לא היה המודל העסקי שלנו, זה היה בשביל לראות תגובה אמיתית של אנשים, והכל כולל, כאילו האם הם מוכנים להוציא על זה כסף. והיו שם המון דברים, עשינו את זה רק כמה ימים, כזה הכל, אבל זה היה גם שם, זה היה נורא מרגיש, כאילו אנשים ראו והתלהבו וכזה, לא יודע, איזה ממש, גם איזה ילד, איזה תיכוניסט כזה, שהיה לו את האלאוונס שלו, את דמי כיס, הוא כאילו אמר, תשמע, אני באתי, אמא שלי נתנה לי 150 שקל לקנות, לא יודע, לא זוכר מה זה היה, אבל אני רוצה את זה, כאילו זה כזה, זה היה לו כזה נורא מצא בזה את ה... ויש, אנחנו מדברים על זה לפעמים בחברה, כאילו שמאחורי המספרים, יש, המספרים נורא מרגשים, כאילו, מה שיש מאחוריהם, כן, קונברג'ן, אנחנו חברה עסקית מאוד, הוא קונברג'ן ורטנשן ומטריקות ויוניט אקונומיקס והכל, אבל מאחורי כל קונברג'ן יש החלטה של מישהו שאני פותח את הארנק ואני שם כסף בשביל לקנות משהו ממיטב כספי, בשביל לקנות משהו שאתה בנית, וזה מרגש. אז בכל השרשרת של זה, החל מהשלב שעת על הפעם הראשונה, החל מהממש, זה הראשונות של זה שווה לי זמן, זה שווה לי כסף, אתה רואה תגובה של אנשים, ממש כיף, ממש, ממלא. תודה על השאלה. אני אמשיך, אלא אם יש עוד שאלות כזה על השלב היותר ראשוני. אני אשמח לחזור מקודם, אמרת שראיתם 20 קרנות, נכון, וכולם אמרו לך את אותו דבר, ואז ב-21, לא יודעת מה, הגעתם לאלף שם, כאילו לאלף, והתחלתם להתקדם בתהליך, אני אשמח אם כזה תחזור על התחושות שלך שם, כאילו למעבר של לא, אז גם חלק מה-20 האלה זה, מה שהיה אצלנו, אז בשלבים הראשונים,
יש הרבה מה לדבר על זה ולא לא ניקח את כל הזמן, יש לי כאילו הרבה מחשבות על זה. אבל בגדול, משקיעים רוצים להרוויח כסף. זה סבבה, כן? זה העולם, אז הם צריכים סיפור שעשה להם ולידציה, שיגרום להם להרגיש טוב עם זה שהם עושים השקעה שהיא לא עם סיכון נורא גבוה. ואז אתה עובד עם מה שיש לך. אצלנו מה שהיה לנו זה שהיינו צוות שעל הנייר, כזה הכל היה מאוד מרשים. ברמת אחת הקרנות המובילות בארץ, בשלב הסיד, הציעו לנו, אמרו לנו, ניתן לכם סיד, כאילו ניתן לכם, כאילו ממש, אמרו, אנחנו רוצים לתת לכם כסף, אבל תעשו משהו אחר. וכזה, אנחנו בעצם, שזה נראה שהיא מעצבנת נורא, אבל האמת היא שהיא גם די, היא גם מחמיאה, כאילו זה, אנחנו כאילו ממש מאמינים בכם, ברמה שמוכנים לשים לכם כסף, בלי לדעת מה אתם עושים, כל עוד זה לא, זה החלק המעצבן, כל עוד זה לא מה שאתם בחרתם כבר לעשות. אז זה מה שזה, ושיחקנו על זה, ואז קיבלנו שם, קיבלנו די הרבה תלוי, כזה מין כן אבל, כאילו כן אבל לא, אני לא המוביל. זה נשמע לי זה, אני לא יודע מה אני חושב על זה, אתם צוות אש, תראו לי מי המוביל, אני רוצה להצטרף. ואז בהפוך על הפוך קצת, כאילו זה גרם לזה שמי שכן נכנס, זה מי שהוא לא הייפ אינבסטור, הוא לא כאילו כזה מן האלה שלא מפחדים מלהיכשל, מזה שהם יתפסו לו טוב וזה, אז מי לא מפחד מלהיכשל או שיתפס לו טוב בשוק או זה הכל, זה אלה שיש להם הרבה מאוד הצלחות, אז כאילו משקיע שהוא דווקא נורא בטוח בעצמו ונורא זה, ולא, זה אגב לא היה רק עדן, היו גם אחרים, זוהר גילון נכנס בשלב הזה, וקרידה נכנסו בשלב הזה, היו כאילו כמה, עדן היה דומיננטי וגם מוביל, ועדן בעצמו כאילו גם אמר בהתחלה, תשמע, כאילו לא כזה, אני לא יודע אם הדבר הזה יהיה גדול, אבל אם זה יכול להיות גדול, אז אני מאמין בכם שאתם תצליחו לעשות את זה. הוא מספיק בטוח בעצמו, וזה הכל שזה, ואז זה הוביל דווקא למשקיעים שהם נורא טובים, משקיעי דרך כאלה, משקיעים שמאמינים בנו כצוות, וזה הכל, אז זה. אבל כאמור, זה אצלנו, כאילו אתה עובד עם מה שיש לך, אתה צריך כאילו לייצר סיפור, אתה אומר, זה סטורי טלינג ממש, אתה מייצר סיפור שמספר על איך הדבר הזה הולך להצליח. כלומר, מה שאתה אומר זה שהמשקיעים בעיקר מחפשים גם את היזמים ואת מי שהם מוביל או יזמיות, וכי הם לא יודעים עכשיו להעריך אם אתה הולך להיות היוניקורן הבא או סטארט-אפ שיצליח באיזושהי מידה. זה נכון, זה נכון, זה נכון בשלבים הראשונים, okay. בעיקר כי זה הדבר היחיד שיש לעבוד עליו. כאילו בשלבים אחר כך זה עדיין אותו כאילו כל growth funds וכאילו הסבבי השקעות שאנחנו עושים בימים אלו, אז הם אחרת. כן, בשלבים הראשונים זה מסתובב. אבל בעיניי דווקא מפספסים. כאילו זה עדיין אותו שוק, כאילו ממש שוק, זה כאילו אתה אומר יש בעיה, יש מספרים, זה לא, זה שוק לגמרי וזה המון דינמיקות הייפ וזה המון פומו וזה כאילו כל הדברים האלה עדיין נורא נורא משפיעים. אבל הם מתבססים על זה שכאילו יושבים על האקסלים, אז על בסיס האקסלים זה, והרבה פחות על היכרות אנושית, ובעיניי הם דווקא נורא חוטאים. המשקיעים הראשונים מסתכלים בעיקר על האנשים. אחת השאלות שגם עלתה, אפרופו כל הנושא של גיוס כספים, זה איך יזם או יזמית בתחילת הדרך יודעים מהו הטיימינג הנכון לצאת לגיוס כספים. כלומר, מה צריך להיות לך ביד כשאתה יוצא לגיוס מעבר לסטוריטלינג שכבר הזכרת? אז בעצם הכל זה הסטוריטלינג. Okay. יש דברים שמחזקים, כאילו חלק מסטוריטלינג זה נקודות הוכחה יש לך. אם אתה מכרת שלוש חברות בסכומים גדלים ויש לך רעיון שנראה סך הכל די מבטיח, אז אתה לא צריך יותר ממצגת, אפילו לא. אם אתה, כאילו, ואז, אבל זה הסטוריטלינג שלך. הסטוריטלינג שלך זה, תשמעו, עשיתי את זה. אני ממש יודע מה אני עושה. והכל הזה, כאילו, זה הסטורי פה בעצם. ואז לפי זה אתה מחזק, כאילו זה, ברור שהסטורי הכי טוב זה revenue שהולך וגדל בטריפל דיג'ט משנה לשנה, זה כאילו, זה ממש סטורי טוב לאיך הדבר הזה הולך להצליח. אז כאילו כל, אז שוב, אני רואה עכשיו הרבה, וזה משתנה גם בתקופות, כן, אני, כי יש כל מיני כזה שכל אחד נמצא בשרשרת המזון איפשהו, כן, לפעמים מי אני מתייעץ ומי שמתייעץ איתי, והכל, אז אני רואה מאוד את הסטורי שאנשים בונים, אנשים באמת מגיעים, אז נגיד, נורא קשה לגייס, כאילו קשה לגייס על מצגת, צריך סיפור חזק על הצוות בעצם.
בגלל המצגת. ואז אם אתה מתחיל מוצר, אז הדבר הברור זה ה-Valley of Death, הידוע, שבו התשובה שאתה מקבל זה מעולה, אז תראה לי טרקשן. כאילו, אז אני רוצה לראות טרקשן, ואז אין לך כסף לעשות, לעבוד על פרודקט מרקט פיט, אבל בעצם, כאילו יש לך מוצר בחוץ, ואז זה שלב שהוא יותר מסוכן. אתה צריך כן להצליח שיהיה לך מספיק אורך רוח כדי להראות סימנים של פרודקט מרקט פיט או איזשהו טרקשן מסוים. וכן, ואז זה שלב שהוא טוב יחסית לגייס לו. לא יודע, זה ענה. אנחנו B2C. זה גם עוד יותר קשה, כי כאילו גייסתם כסף רק כשכבר היה לכם מוצר בעצם, את האנג'ל אם דברת לשאול. כן. אז B2C יותר קשה לגייס בארץ, אבל גם היום קצת יותר קל. בעיקר כי הם עובדים עם pattern recognition, ובתוך pattern recognition כאילו הם מזהים טמפליטים, כן? של הנה ככה יכול להיראות הצלחה. אז היום גם אנחנו שייכים לפאטרן הקוגנישן הזה, כי אנחנו הפכנו טמפלייט בטח לשלבים מוקדמים, אבל גם כאילו יש עוד, אנחנו לא לבד, כאילו יש יותר קונסומר היום בארץ ודווקא מראים שזה יכול לעבוד טוב אפילו דווקא מהארץ בכל מיני מובנים, פרפורמנס מרקטינג שהוא טוב בארץ וכל מיני כאלה ש... זה לא. לא. אז האמת שלא שאלו מאוד, כי גם לא ידעו לשאול כל כך, כי זה חלק מהטיפה מה-B2C, שהוא יותר חלש. אני חושב שכן, תראה, א', מי שירים את זה אצלנו, את בהתחלה, את אופרציית השיווק, זה בכלל כזה אחד השותפים שהוא בכלל טכנולוגי, והוא לא עשה שיווק בחיים שלו, פרפורמנס מרקטינג בחיים שלו והכל, זה היה כזה מין, תשמע, זה נראה לי כזה... זה נראה לי מעניין, תן לי לנסות. זה, פתח פייתון, פתח מלא אקסלים, כאילו, וזה, וכאלה, והתחיל לעבוד, ולקח את זה $5,000 בחודש כשאני עשיתי את זה, לא רווחי, כזה לקח שאני לא אעשה את זה, למאות אלפי דולרים, תוך חצי שנה, כאילו, למאות אלפי דולרים בחודש ברווחיות גבוהה מאוד. לבד, באופרציה יחידה, כאילו, יחידנית. זה גם זה מאוד מאפיין את הצוות גם שהיום, כי הוא כזה קצת חופלפי עם הדיסציפלינות טיפה ו... פרפורמנס מרקטינג קלאסי, כי התחלנו ממש, אנחנו גם היום יחסית עם וניל, כאילו פייסבוק, גוגל, אפל סרצ' אדס אצלנו, כאילו באפליקציה. אתם מפיקים אינאוס את הסרטונים, לא? נכון. היום אנחנו עושים, האמת שמההתחלה יחסית, אנחנו עושים את הקריאיטיבים פנימית. בעצם התפיסה היא שכל דבר שהוא קור, שאנחנו תופסים אותו כקור לחברה, שהוא כאילו אינוביישן שהוא קור לחברה, אז בפילוסופיה שלנו הוא צריך לעשות פנימית. זאת אומרת, זה מייצר, כאילו החברה היא כן מאוד מאוד מגוונת בדיסציפלינות. יש אנשי קריאיטיב הרבה, ווידאו, ומוזיקאים, וטכנולוגיה כמובן, כאילו... לא להוכיח, לבדוק, גם לא לבדוק שימושיות, כי זה רק ב-point of sale, זה היה לנסות להבין, מה תופס אנשים, כאילו ממש חידדנו, כאילו ביום השני מכרנו שני קיטים, מכרנו כזה מין קיט כזה עם חלילית, בהתחלה עשינו חלילית, והכל, ביום השני מכרנו 22 קיטים, כאילו זה היה כזה ממש מה אנחנו צריכים להגיד, מה תופס אנשים, מה מלהיב אותם, איך הם מגיבים לזה, איך המחיר נתפס עליהם, האם הם מוצאים בזה ערך, כאילו לנסות לקבל מין חיווי ישיר, לא מתווך בפנים, ברמת הבעות פנים, כאילו, של זה, של איך הם קוראים את זה. זה היה לפני. לא, זה לא היה בשביל, להפך, זה גרם לזה שזה היה מביך, כאילו. לא, יותר מזה, שמנו כסף שלנו. אני רק אגיד שאנחנו לא שומעים, כשאתם שואלים, אז זה פשוט תעבירו ביניכם את המיקרופון, סבבה? אני לא צריכה. אז אני פשוט מנסה להבין את המודל, אז בהתחלה לא היה אנג'ל, ישר קיבלתי כסף בעצם קרן, אז היה סיד ישר, לא פריסיד, לא כלום. אולי זה נקרא פריסיד, אני לא יודע, כל השלבים האלה מבחינתי זה, אבל בשלב שאת מדברת עליו זה מומן מכסף שלנו. אנחנו שיעברנו תקופה. תקופה לא זה, בחלק מהתקופה הזאת עבדנו מנפלאות הייטק, כן, עבדנו במשרות חלקיות.
כראיתי אחראי אלגוריתמיקה, משהו של סטארט-אפ אחר, ביומיים בשבוע, ויגאל היה מוזיקאי בגרמניה בכלל, כאילו, וזה, ורועי היועץ לכל מיני תעשיות ביטחוניות ואחרות. קצת קודם. קצת קודם, היינו גם תקופה די ארוכה ככה, כאילו ממש כזה היינו במשכורת... רגע. כן. רגע, אני אקח... כן, בסדר, אני אמשיך את הכיוון לדנה, כי את באמת בדנה, נכון? מעולה. אז בעצם זה די מוביל אותנו לשלב הבא, היו פה הרבה מאוד שאלות על הנושא של הצוות, אז אני אגע בזה, ואם הוא לא עונה לך, אז זה בסדר. מעולה. אז כמה שאלות, גם דנה וגם תומר, שאלו על איך השגת את הצוות הראשון, איך ידעת מי האנשים הראשונים שחיפשת, מה אתה צריך לידך כדי לצאת לדרך. זה עכשיו הוא ענה קצת, הוא התייחס לנושא של האם וכמה זמן הצוות עבד ללא משכורות. אז זה ככה הצוות ליבה שיצא איתך לדרך. ובהמשך, אני כבר אתן לך כי משם ההתערוץ, שואלים איך מגייסים עובדים להיות עצמאים, אבל עדיין להיות מיושרים עם המטרה. תומר פה? כן. רוצה להסביר? כי זה היו שאלות, הנה, אתה יכול לקבל את ה... אז אל תשכח את השאלות של מקודם, שזה יותר תחילת הדרך, וזה כבר השלב הבא. זה היה כל כך הרבה שאלות, תומר, בוא... שאלות מעולות, תעשה לו בוטם, בוטם ליין. זאת אומרת, אז אני מתכוון דווקא לכיוון של העובדים הראשונים. אוקיי. כי בעצם אתה מביא אנשים שאתה... צריך מאוד לסמוך עליהם, ברמות כאילו היסטריות, וגם בסוף אתה לא יכול לשתלם כל היום, אז אתה צריך שינוי מאוד מאוד עצמאים. ואז כשהדבר הזה, לא יודע, אז הראשון והשני הזה הוא בשביל מצמוד עליך, והחמישי כבר לא. ואז איך אתה יודע שכולם כאילו יודעים מה המטרה שאתה שם לעצמך, למרות שלפעמים יוכל לעשות לזוז. אז אני חייכתי, זה שאלה מדהימה, כן? שאלה שהיא בעצם מלווה אותנו היום, אנחנו, תפיסת הגיוס שלנו, לא של עובדים אגב, אצלנו כאילו, זה לא עובדים, זה חברי צוות, שזה כאילו שינוי סמנטי, אבל שבעיניי הוא מהותי, כאילו, שזה של אנחנו כולנו ביחד בצוות, וזה לא עובדים שלי. או שמשהו כזה, אנחנו בצוות ואנחנו בונים ביחד, וזה אומר, כאילו, אני מתייחס לזה כי זה עונה קצת לזה, בעצם גם היום, במעל 100 אנשים, אנחנו ממש בתפיסה, באותו חשש, כאילו באותו דבר שאתה מעלה של האם אפשר לשחרר ואיך מייצרים alignment ואיך זה, ואנשים אובר עצמאים, אנחנו כאילו קרנות וכאלה שאנחנו נפגשים איתם, כולם בהלם שאנחנו רק 100, אנחנו אומרים להיות 500 איש מבחינת התוצאות העסקיות שלנו. וזה הכל, וזה, לא משנה שזה, אנחנו רוצים להיות, רוצים וצריכים להיות גם יותר, ולכן גדלים גם בהרבה, אבל זה מתאפשר בגלל הצורת העבודה הזאת, שהיא, אתה מגייס אנשים שבאמת התפיסה שלהם לגבי עצמם ובתוך ג'וי-טונס, זה שהם בונים חברה, והם בדיסציפלינה שונה, והכל וזה, ואז הם צריכים לגדול לתוך דברים, הם צריכים לקחת אחריות, הם צריכים לסמן מתי הם צריכים גם עזרה ומתי זה, וזה באמת קשה. אני ממליץ, כאילו יש לנו כל מיני עקרונות שאנחנו שמים לב אליהם, כן? אתה רואה, אתה מגייס אנשים, למשל, יש עיקרון שאנחנו גנבנו באהבה מנטפליקס של Responsible Adults, של, כאילו אם אתם לא מכירים טיפה, יש כאילו תרבות ארגונית נטפליקסית, ספציפית אני אמליץ, אז יש ספר שלא מזמן המנכ״ל הוציא, שאני חושב שהוא מאוד מאוד טוב. אנחנו לא מסכימים באופן עמוק על חלק מהדברים ששם, אבל הוא כן מאוד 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 קרוב תרבותית אלינו. יש כזה מין את העץ התרבותי שלהם, כאילו יש שורש ויש את העץ שלנו, לא חסרתי במיקרופון. אז יש חפיפה. יש חפיפה בדי הרבה עלים, ויש עלים שהם כאילו שונים. ואז שם יש ממש מתכון כזה. כאילו אתה רוצה talent density, שזה אתה רוצה לגייס אנשים שהם באמת מעולים ושהם sharpening ורק כאלה, ואתה רוצה להוריד מהם כל policy שקיים, אין travel policy ואין policy של שעות, ואין,
כאילו להוריד כאילו את כל הדברים האלה, כי זה רק מגביל להם את זה, ואתה מייצר, והם רספונסיבול אדלטס, אכפת להם, אכפת להם הארגון באמת, והם לא ילדים, הם כאילו, הם אנשים בוגרים ואחראים, וזה הכל, אתה מייצר כאילו כל מיני דברים כאלה, ואז זה מאפשר לך, זה בעצם איזשהו בסיס, לזה שאתה יכול לעשות מה שנקרא, כאילו lead by context. אתה בעצם מתעסק הרבה בהובלה, ב-leadership versus management, כן? אני, זה כאילו, זה הדברים שחשובים לנו כחברה. עכשיו אני כמפתח, לא משנה, 5 או 12, אני, אוקיי, אני מוצא את עצמי בתוך זה ואני יודע לפעול לאור זה בצורה שהיא עצמאית וחזקה. ויש טעויות, כן? זה לא שאין. בדרך כלל הטעויות האלה נעדר קונטקסט נוסף שצריך. אבל זה אכן גיוס קשה, אבל גם לא, שוב, זה קצת תלוי כאילו גם איך אתה ואיך זה, אבל אתה יודע, כשאתה פוגש אנשים כאלה, אז אתה מרגיש את זה, אנשים שבאו, בא להם, הם רוצים להיות חלק מסטארט-אפ, הם רוצים להיות חלק מבנייה, הם רוצים כזה לתת בראש, והכל, ורואים את זה, מרגישים את זה על אנשים כאלה. ומה חיפשת בצוות הראשון יותר? כאילו, אני חוזרת רגע אחורה לשלבים ממש הראשונים. ממש את זה, ממש את מה שאנחנו מחפשים גם היום. הדבר שלפעמים היום אנחנו לוקחים, מתפשרים במרכאות עליו, זה על, רק על ניסיון. כאילו, כשאתה מגייס, אתה מגייס על 3 דברים. על ניסיון, שזה עבר, על יכולות לימוד, תשוקה, כאלה וזה שזה עתיד, והתאמה תרבותית למי שאתה והכל. ואז על היכולות ועל הקלצ'ר אנחנו לא מתפשרים. לפעמים אנחנו מתפשרים אולי פחות ניסיון, כי אנחנו כבר טובים בללמד כל מיני דברים. מעניין. אוקיי, אנחנו נמשיך. למישהו יש כאן יערה. רגע, אתם יכולים להעביר לה, תומר, אתה יכול להעביר לה את המיקרופון? אני רק רוצה לחזק ולהגיד שבמקרה, אחד מהעובדים הראשונים שלך, גם ככה הכרתי אותו באוניברסיטה, ויניב חפץ, ועוד במקרה פגשתי אותו ואת ליוואי באיזה מפגש אקראי בבר, מהעובדים היותר עם זיק בעיניים שראיתי בכלל. וזה מדהים, כי נראה שאתה ממש מיישם את השיטות האלה של לא משנה מאיפה, אבל זה ממש, זה קורה, זה עובד, זה מה שרציתי להגיד. אני אגיד גם יותר מזה, יניב, זה קייס סטאדי מגניב, כי יניב וליוואי הם שני דוגמאות לאנשים שהתחילו אצלנו אפילו כזה בקטע, לא בדיוק, לא פרילנסר, אבל קצת יותר באיזה כאילו מין שעתי כזה של כאילו של משהו יותר מוגדר, יותר כאילו קובייה כאילו מסוימת של משהו שצריכים לעשות וכאלה, ושאבנו אותם פנימה להיות מה שאנחנו קוראים לו core builders, כאילו להיות כאילו חברי צוות, בונים והכל, והם חתומים על פיצוחים משוגעים. הם עשו שני מעברי מקצוע פסיכיים, כאילו ליווה התחיל כזה customer support שעתי, וליוואי כמוזיקאי איגודים מאוד ספציפיים, כאילו משהו זה. היום הם, גם היום, אבל בעצם כבר הרבה קודם, היו הפכו להיות אנשי קריאיטיב ומה שאמרת, הם היו אנשי הקריאיטיב, צוות הקריאיטיב הראשון שלהם, שאף פעם הם לא מגיע מקריאיטיב, והם היו הקריאיטיבים הראשונים, ועשו פיצוחים משוגעים מההבנה עמוקה של המוצר ושל האודיאנס והכל. זה דוגמה מגניבה. מעולה. תודה, יערה. שאלו, חמית, פה? היי. אז אני אתייחס באופן כללי, אני אחבר את זה לעוד כמה שאלות, בסדר? כרמית, קודם כל ברכות, כי את הצטרפת לאקסלרטור, נכון? כן? של IBM, אז בהצלחה. וזה עוד עוד שאלה שאלתה פה, שבעצם מה, אתם לא השתתפתם למיטב ידיעתי בעצם. כן, יופי, מה הייתם? מס צ'אלנג'. הייתם ממס צ'אלנג'. מס צ'אלנג' בבוסטון. אז אולי אתה יכול קצת לספר על התהליך הזה, אם זה שווה, למה להצטרף, מה נקודת מבט שלך? אני לא יודע להמליץ על אקסלרטור מסוים כזה או אחר, גם לא השתנו. הקונספט של אקסלרטור הוא מאוד חזק בעיניי, כאילו אני כן ממליץ על העיקרון בחום, תלוי מה אתה מחפש, מה המטרה שלך בזה. הוא עושה שני דברים, הוא עושה אחד, זה מכניס איזושהי מסגרת לתוך עולם שיש בה הרבה אי ודאות, ואז גם אם זה לא מסגרת המדויקת, בעצם זה שיש מסגרת, איזשהו משהו שקצת מאיץ וקצת זה, ומכניס מקום לשבת, וטיפה תחושת תחרותיות עם הסטארט-אפים האחרים, עם פלייט כזה שנמצאים, אז זה כאילו דוחף אותך קדימה, מימים שיכולים, בטח בגראז' מאוד כזה, שיכולים כזה נורא להתערבב אחד בשני.
הכל, וזה די גדול, כאילו זה די משמעותי. השני זה כן תלוי איפה אתה ומה אתה יודע או לא יודע, או יודעת או לא יודעת, אז זה כאילו, זה בופה של ידע. אתה יודע, באקסלרייטור ובתוך ה... כן, צריך לבדוק את זה. כשהם שולחים אחוזים וכסף, הם לא באמת מספיקים את הסחורה, אז... כן, צריך לבדוק. יש גם, יש כאלה שלוקחים אחוזים וכאלה שהם גם... זה השקעה, של השקעה מאוד מאוד טובה, זה תלוי, תלוי בסטאט, לא יודע, Y Combinator, נראה לי... זה סתם. אם כי היום, היום גם טיפה פחות, אבל, אבל סתם, לא, לא יודע, לא אבקר, קטונתי. אבל, אבל יש, יש ויש, אז בוודאי שצריך לעשות סאנטי... סנטי טוב. שווה לעשות את זה במיקרופון, תגידי שוב, ממליצה לכולם להיכנס לפלטפורמה של אקסלרטורס IL, אקסלרטורים ישראל, שהמייסד של זה גם המייסד של בלוג לסטארט-אפ, שיש לכם ממש מלא טיפים, אתה צריך לכתוב שם, אני גם כותבת. אז זה באמת יסנה לכם, רשום לכם בדיוק את כל המאפיינים של כל האקסלרטורים, אל תיפלו, באמת עדיף ללכת לאקסלרטור שבוחר אתכם בקפידה. מס צ'אלנג' הוא מעולה גם בתחום האימפקט ויש פה הרבה אנשים, אבל באמת לסנן ולשאול אנשים את החוויות שלהם, כי יש הרבה בולשיט בחוץ. איך קוראים לך? אפרת. אפרת, תודה. אפרת שלם? היי וואו. תודה, נכון. יופי. אז אנחנו נמשיך, אין לנו הרבה זמן, יש פה, הסקשן האחרון היה מאוד מעניין, הרגשתי שלוקחים אותנו לפאק-אפ נייטס, אז זה עברנו לחושך. היו הרבה מאוד שאלות על הכישלונות, על הקשיים שבדרך. אני מבקש מהם, אם הם פה שישאלו, כדי שאני לא אדבר כל כך הרבה. אז אוהד נמצא, אוהד פה, נכון? אוהד, ואפשר להעביר להם את המיקרופון? ורן? גם מתייחס לשאלות הקשיים, אז אתם רוצים לשאול את השאלות? על כישלונות? זה לא בדיוק היה על כישלונות, אבל עברתם כמישהו שהוא קצת בעולם הדומה, עברתם כל מיני תהליכים של ניסיון מוצר שפונה יותר למורים, ואחר כך לכיוון של מ-B2B ל-B2C. איפה מתת את עצמך באיזשהו שלב עושה חושבים ואומר, זה פחות הוויז'ן שלי ואני חושב שעכשיו הזמן הטוב להתחיל לעשות שיפט לכיוון של B2C. אז בתפיסה שלנו, אז בעצם הדבר המוזר מעט, אני חושב שאולי הוא פחות אופייני, אני לא יודע, יכול להיות שהוא מאפיין באמת גם את שלבי הארלי, כאילו נקודה C שלנו הייתה יחסית מוגדרת היטב, מה שתיארתי בתור הסטפ פאנקשן והכל זה חידודים שלה, אבל היא כאילו, היא כזה נשארה יחסית זה, ואז תמיד אומרים יש כזה, לא יודע, כזה אתה נמצא ב-A, ואתה צריך to figure out את ה-B ואתה יודע את ה-C, אז אצלנו הקושי היה למצוא את ה-A דווקא. כאילו, מה הדבר הזה שנעשה, שעליו נעבוד בגרוות וזה, ונעיף אותו והכל וזה, אז היה השיטוטים שלנו בעולם, היו סביב מציאת ה-A. המורים בהקשר הזה, שאני יודע שאנחנו שותפים שם, במובנים מסוימים, זה לא היה, אנחנו עושים עכשיו פוש B2B, זה התחיל מ-אוקיי, אנחנו רוצים להגיע לאנשים שיודעים, שלומדים לנגן, צריך להגיע לאנשים שיש להם פסנתר בבית, זה קשה, איך נגיע לאנשים שיש להם פסנתר בבית? וואלה, מורים, יש להם גישה למלא אנשים, הקומיוניטי, מי שמלמדים עכשיו, תלמידי עבר, הם פעילים בקומיוניטי המקומי שלהם והכל הזה, יש להם גישה למלא אנשים שיש להם פסנתר בבית. אז בואו נתחיל לעבוד איתם. תוך כדי, היה לנו טרקשן כזה נורא חזק איתם, והמון אהבה קיבלנו מהם והתחל הזה, ואז אמרנו, וואלה, אולי יש פה בעצם גם משהו, כאילו אולי זה נקודה A שלנו בכלל, לא דרך להגיע לנקודה A, אלא זה ממש נקודה A, שנעבוד משם, נעבוד מהמורים, אבל שם כל הזמן הפוקוס היה איך אנחנו מגיעים מהמורים הביתה, והכל. היה שלב שבו, כאילו, אנחנו החלטנו מאוד בקצרה, זה פשוט הרגיש בלי לעלות, זה פשוט פרטים נורא ספציפיים, אבל זה הרגיש כמו משימה שיווקית עסקית שהיא מאוד באפיל, והכל, ואז אמרנו, זה כזה פאק איט, בואו פשוט נלך ישירות. לאנשים עצמם, בדרך אחרת, כאילו אמרנו שאנחנו יכולים בדרך אחרת, וזה באמת, זה באמת עבד, כאילו... איך אתם דרגתם? איך אתם, כאילו, רציתם להגיע לעצים עכשיו, איך שדעתם את עובד אנשים?
בהתחלה, בהתחלה, כאילו הבנייה של הפרודקט מרקט פיט היה לנו מזל, בעצם מה זה מזל? מזל כששקענו, בנינו, כן, ריליישנשיפ עם הפלטפורמות, ספציפית עם אפל באותו זמן, ואז כאילו את האודיאנס הראשוני שהיינו צריכים בשביל להגיע לפרודקט מרקט פיט, אנחנו בעצם קיבלנו אותו סוג של מחינם. מוצר טוב, מקדמים אותו, כאילו זה משהו שגם בלט יחסית בשטח, כאילו, אז עבד. כאמור, עם עבודה, אבל עבודה שהיא לא פרפורמנס מרקטינג, אלא דרך צ'אנל אחר, דרך ריליישנשיפ. ואז מתישהו, מה שאני אמרתי, התחלנו לעשות מרקטינג באופן יזום, ובנינו מכונת גרואות והכל, ולמדנו שם איך לעשות את התרגות הזה, שמצליח במידה מסוימת, כאילו זה כן עדין. שניים. יגאל הוא הנשמה המוזיקלית שלנו. אני ורואי לא מוזיקאים בכלל. כאילו, מבחינת הפשן לעשייה ולזה, אתם מופתעים, כאילו, זה לא, לא תמיד חלמתי לעשות, לשלב בין מוזיקה לטכנולוגיה או משהו כזה. אני כאילו, אני כזה סאקר של אימפקט. זה מה ש... זה כאילו מה שהגניב ותפס ורצינו והכל. יגאל השלים את החלק של המוזיקה. זה רק מהשאלים. רק מהשאלים. אנחנו אוהבים על זה. אז יש ריב על שמי היה הרעיון. אני טוען בתוקף ששלי, דווקא מתוך המקום של כאילו כמוזיקאי, הוא יודע איך זה מרגיש כשמצליחים, פחות את ה... לא זה קל. כאילו, הוא מתחיל, אני, מתי שאני זוכר שבתיכון התחלתי ללמוד סקסופון ונאבקתי מזה, והוא לא למד סקסופון, הוא היה מוזיקאי מכונן כל חייו. ומתישהו, כשלא הייתי בבית, הוא יודע, דאג לעשות את זה לא הייתי בבית, אבל חזרתי פתאום זה, הוא ירים את הסקסופון פעם ראשונה, הוא פשוט ניגן. וזה היה יותר טוב ממני, כאילו, על הפעם הראשונה שהוא ירים אותו, והכל. אז דווקא הוא פחות מזדהה עם כאב, עם הכאב של האודיאנס. זה היה קל. עם... אז יגאל זה כאילו זה ה-obvious, כאילו מוזיקה וזה הכל זה כאילו זה קל. עם רואי יש לנו עדיין, אנחנו שומעים את זה, יש פה את דוד ודני פה גם מג'וייטונס מאחור. אני מדי פעם מסתכל עליהם. אז אנחנו שומעים שם בלור של כזה של ג'וייטונס. ממש שלחתי לו כמה רעיונות, הייתי בוויצמן באותו זמן, ואז כזה הייתי בסיום, כאילו ממש בסיום, שלחתי לו כאילו כמה רעיונות, שלושה רעיונות, ואז הוא רעיון אחד נשמע לי אש, כזה נשמע לי מעולה, למחרת ירד לחצי משרה בעבודת הייעוץ שהיה בה, ובשביל התחיל לעבוד, תוך שבועיים היה לו proof of concept. יש לי המון מזל בלעבוד עם רועי ובכלל. כן, נמשיך רגע, אני כן רוצה שנייה, אני אתן לכם, רוצה, אירן, אתה רוצה לשאול את השאלה או שאני אשאל? אני שאלת על הקשיים, על איזה קשיים ג'וייטונס התגברה במהלך הדרך? כי זה נשמע מאוד, כאילו נפגשת עם חבר, היה לכם רעיון, אתם רבים עליו, ובסוף הגעתם למורים, תרגשתם סנטר, כאילו, אתה יודע, אנשים מתמודדים עם הקושי הזה עכשיו בסטארט-אפים שלהם, אבל בוא תספר גם מה... מה עצרת וישבת ואמרת, עזוב, לא כדאי. אז אולי אני אחדד גם בקשר של המשפט האחרון שנאמר, מבחינת מזל וכאלה, אז כאילו כל אחד יש לו... כן, כן, כן. אני איתך. יש דברים שמאוד עבדו ועבדו לנו טוב והיו זה, יש לנו, אנחנו רצופי כישלונות וקשיים. כאילו יש לנו, אמרתי, לטיפשות והפרסיסטנס. זה חזק, כאילו אני לא יוריד את החולצה, אבל יש פה מלא צלקות, כאילו של הדרך, שהן מאוד מחזקות, של הרבה דברים שלא עבדו לנו בשינויים, ושאלות תהיות קיומיות, והרבה מאוד לואים, בעיקר ממשקיעים, פחות משוק, יותר ממשקיעים. וכזה חששות על פרנסה, ויש לי הסכם עם הבן זוג שלי מאז ומעולם, ותמיד אני עדיין מזכיר אותו. זה הכל שאם, האם היא תאהב אותי, אם עדיין, אם אני אהיה מחלק דואר, אם אני אהיה דבר באפולה, וזה יהיה סבבה, וכן, כאילו, וזה, אז כאילו, זה השיחה כאילו פתוחה, שזה החוך, כאילו, לא, דברים לא הלכו בקלות, אז אם זה עוזר הצהרת רבים של העניין. אתה יכול לתת דוגמה במהלך הדרך?
זה היה יותר סביב המקום של הגרוס בצוות, זה היה יותר סביב המקום של גיוס כספים, כלומר, שלב שהוא היה קריטי או שאיכשהו זה זרם כמו חיי הסטארט-אפ בסטארט-אפ ניישן, והנה אתם איפה שאתם היום. אז הדבר שאני אגיד שבהוויה שלי, כאילו העולם של היום, לא יודע איך אצלכם ויש משהו שהוא מתה קצת, אבל נגיד הרבה יזמים שמדברים איתי, אני כאילו מבחינתי, שמע, אני לא יודע בדיוק מה זה יוניט אקונומיקס, ואני לא יודע מה זה, ואין לנו עדיין מוצר בדיוק, הוא עובד כזה חצי חצי, אבל אני מתלבט אם לקחת את הצ'ק של החמש או של השבע. וזה כי השבע זה בקרן פחות טובה, אבל זה שבע. וזה כאילו מין, וואו, זה כאילו לא החוויה שלנו, אנחנו דוללנו הרבה, ואנחנו עשינו כאילו כמה סבבי גיוס עם הרבה בילול, עם הרבה, כאילו עברנו הרבה שכר לימוד, וזה אולי אחד הקשיים. אז סביב גיוסי כספים ששוב, בהפוך על הפוך גם למשקיעים מאוד טובים, מאוד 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 חזקים שאיתנו, אבל התהליך בוודאי שלא היה כליל. אני חושב אבל יותר מזה, כאילו גם לא סברנו מהמון, לא הלכנו ל-50 קרנות ורק 51, לא, כאילו אהבו אותנו, אהבו את הצוות, אהבו את הזה, באמת משקיעים טובים, אבל זה לא, אתם יודעים צריכים להראות יותר ממה שהיה בה, כאילו חובת ההוכחה הרף היה יותר גבוה על מה שאנחנו עושים כדי להצדיק, אז זה הרבה אי-ודאות, כאילו הרבה מאוד לא יודעים, עובדים על הדבר הנכון בכלל, ומה זה זה, ומה זה product market fit, והאם לעשות את זה, או לעשות, כאילו, וזה מטלטל, וזה נורא שוחק, כשזה גם לא חושבים. אז איך אתה מציע להתמודד עם המגבלות הזאת? כאילו, מה כן החזיק אותך? מה עזר לכם כצוות? אז אלף שוב, אני חושב שאנחנו היום מדברים עליהם הרבה, באופן מעניין, דווקא גם בתוך השלב שאנחנו עכשיו, שבו אנחנו לא, אנחנו כאילו מבחינתנו השווקים הציבוריים ואילך, וזה, ואז להתייחס לזה כמסע. ואם זה כאילו, אם זה טרק כזה שלא נגמר, אז יש דברים שמה אתה עושה עם טרק שלא נגמר, מטאפורה בעיניי עובדת טוב. אתה צריך לעשות את זה עם אנשים שכיף לך לעשות את זה איתם, על אמת. אתה צריך לעשות את זה במקום שהוא כאילו, שאתה נהנה מהנוף, אתה צריך לעצור מדי פעם להסתכל על הנוף. כאילו זה צריך להיות באמת, אמרתי, התחלתי את זה הרי, כן, שזה לא שאלה ראשונה, שאני לא קדוש מעונה, והכל, אנחנו צריכים ליהנות ממה שאנחנו עושים, וזה נכון גם להיום, וזה היה נכון גם להתחלה, שכן, אני לא יודע, יש לי אי ודאות, ואני לא זה, יש לי חששות, וגם חששות פרנסה בהתחלה, וגם כאלה, אבל וואו, מה זה כיף, זה כאילו, זה כיף, לומדים, וזה, ומנסים, וזה חלק מהעניין, ואני חושב שזה החזיק אותנו מאוד חזק, גם בתקופות קשות. טוב, שמחים להיות חלק מהטרק שלך. הייתה לנו פה עוד שאלה, נכון? אולי תיקח, יש פה עוד איזה מיקרופון, סליחה? מולה. מה שמך? אבירם. ללמד נגינה זה קשה. אז מה היה הלין MVP שאיתו יצאתם כאילו לקוחות כמה שיותר מהר, מבחינת פיצ'ר, מבחינת מה שזה נתן? אז זה משתנה בין, כאילו מה ה-MVP שיצאנו, משתנה במוצרים, אני חושב שנגיד בואו אני מתייחס לזה היום נגיד, כאילו מה שאנחנו יודעים לעשות שאני אמליץ, זה כאילו ממש core experience בסיסי, אני לא מלמד בן אדם, נגיד מוצר גיטרה שיצא, שכאילו הצלחה פנומנלית, כאילו בפרודקט מרקט פיט מאוד מאוד מהיר והכל, אז זה לא אני מלמד אותך גיטרה, זה בתור התחלה, זה אני מלמד אותך, לא יודע, את השלושה אקורדים הראשונים. וזה כאילו יהיה שהוא MVP, ואותם אני צריך לעשות טוב, כן? אני צריך באמת להצליח, כי אחרת זה לא MVP מעניין, כאילו אם זה לא זה. אז זה כאילו משהו שהוא core experience בתוך מה שעושים, שהוא צריך להיות מאוד מאוד טוב. וזה, כן, נראה לי שכאילו... אבל נגיד להגיע למטריקות הראשונות, כאילו, להגיע למטריקות בשביל הגיוסים, איזה דברים הייתם צריכים להראות עם ה-Lean MVP שלכם ומה... אז אני יודע, אני גם מכיר על עצמי, כן, תמיד אנחנו מתעסקים לפי מה צריך בשביל הסיבוב השקעה, וזה אינדיקטור לא רע, כי זה עוזר לנו כזה, מחזיק אותי, נותן את הסטרקצ'ר וכאלה, אבל היותר חשוב, רק צריך לזכור כאילו מה העיקר ומה האמצעי, כאילו היותר חשוב זה להקים ביזנס מדהים, ואז מה ה-risky assumptions שלי, כן, מה הדברים שאני, מה, what do I have to believe, לא יודע שזה כל מיני וריאציות זה, כאילו כדי שזה, האם אני... בגיטרה, אני צריך, ה-risky assumption זה האם אני אצליח ללמד אנשים לנגן על גיטרה, אם אני מצליח ללמד אנשים כמה אקורדים, אני אצליח כנראה ללמד אותם עוד כמה אקורדים,
אחר כך, והכל, אז כאילו, אז הריסק אסמפשן שלי, הוא מתחיל בזה. ואז אני צריך, ואז יכול להיות גם עוד ריסק אסמפשן שלי, אם אני מצליח להביא, לטרגט, להביא אנשים כאלה. ואז אנחנו במקביל, כאילו ממש במקביל שהמוצר הראשוני שאני יצר, והתחלנו את המכונת גרואות סביבו, שוב, פיננסית אנחנו גם עכשיו יכולים, כאילו, יכולים להאיץ למידה עם, עם כסף, ואז בעצם לעשות את זה כדי, כי זה כזה הריסקי אסמפשן שאנחנו צריכים לוודא מהר. זה כאילו הכי חשוב. ומעל לזה אתה, יש לך כאילו את הסיפור המשקיעים, שגם הם עושים את אותו דבר, אבל הם עושים את זה יותר עובדים בבלקים. כי הם לא חושבים עליך, הם אומרים, חברות כמוך זה מה שאנחנו מצפים שהם יראו בשלבים שונים וכל מיני כאלה. ואתה עוטף את זה סיפורית. אפשר לא לחפור בזה עכשיו, אבל יש כאילו מטריקות של פרודקט מרקט פיט שהן משכנעות, שאפשר כאילו אפשר להראות אותן. משתנה קצת בין זה, אבל יש בהם גם מאפיינים דומים, יש בזה כזה מין... כשיש לך פרודקט, אם אתה לא בטוח אם יש לך פרודקט מרקט פיט, אז אין לך פרודקט מרקט פיט. כשזה קורה, זה קצת מתאים, היום אנחנו קצת יודעים לכמת את זה יותר טוב, אנחנו יותר מתודיים לגבי זה. בית ספר כאילו טוב לזה, אבל כאילו בהתחלה זה היה כזה כמו האגדה האורבנית הזאת על השופט שלו, שכזה, אני לא יודע להגיד מה זה פורנוגרפיה, אבל כשאני רואה את זה אני יודע, אז זה קצת, זה ירגיש נורא ככה. אני לא יודע בדיוק האם זה secondary attention או secondary attention, האם זה conversion כזה, האם זה usage כזה. אני לא יודע, אבל כשיש את זה, אז משהו קורה משהו, כאילו, הכל נהיה כזה קצת יותר, יש מין התרוממות כזאת, של הכל נהיה קצת יותר קל. פתאום מקבל אהבה, פתאום, כאילו, משהו קורה. מיכל, אנחנו פה, תכף צריכים לסיים, אז אני רק אגיד, מיכל? כן. בבקשה. העולם של B2C, מדברים מאוד על העלויות של להשיג לקוח, וכמה זה יקר, ואין בכלל מה לצאת לדרך. אז איך מתמודדים עם זה, איך מורידים את העלויות של זה בעולמות של B2C? זה משתנה, איך להוריד את העלויות ישתנה בין סגמנטים, בין מוצרים, בין זה הכל, אבל את צודקת, כאילו, אני מאמין בעסק בריא, וזה גם משקיעים מסוג מסוים ומאוד מחפשים, כאילו יש חברות ישראליות גם שהנפיקו שאין להם יונט אקונומיקס שעובדים עדיין, אבל יש שם סיפור לאיך יונט אקונומיקס יעבדו יום אחד. יונט אקונומיקס, כן? בוודאי, כן. כאילו כמה עולה לי להביא לקוח וכמה אני מקבל ממנו לאורך זמן והכל. אתה כן צריך סיפור טוב לעצמך, בואו, שאני לא מדבר משקיע, כאילו איך הדבר הזה יש בו יונט אקונומיקס טובים, רווחיים מאוד והכל, ואיך, כאילו אם אין לי את זה עכשיו, איך זה הולך לקרות. ואז לא יודע, האם זה במצאתי תירגותים בפרפורמנס מרקטינג שנותנים לי את זה, הרבה עבודה. אולי, אני חושב שאולי מה שנגידנו עזר לנו שהתחלנו לעשות ניסויים במוניטיזציה ממש על כל החוויה הראשונית, פרייסינג וחוויה ראשונית וכל הזה, שהיינו כל הזמן בתפיסה שהדבר הזה, אפשר לשפר, נשפר את זה ב-20%, מלא, כן? שמנו paywall, שמנו את ה-best practice כזה של התעשייה, וזה הכל נשפר ב-20%. ובפועל תוך שנה שיפרנו בפי 6 את ה-lifetime value. ואז כאילו זה משנה לך את הדינמיקה לגמרי. אבל לא יודעת לומר את זה כשבאת למשקיע בשלב הראשון, לא היה לך את המצוא הזה. לא. כשבאת למשקיע בהתחלה, היית בעצם מודל של B2B2C. אז כשבאנו למשקיעים בהתחלה, אז בעצם לא היה, כאילו היה מודל B2C בלי מוניטיזציה עדיין. באיזשהו שלב, נגיד, היה סבב גיוס שבו לא הצלחנו, כאילו התחלנו אותו, נפגשנו עם לא עם הרבה, נפגשנו עם אולי עם 5, וקיבלנו להם אגב, אולי קצת יותר, קיבלנו מרובם כן אבל, כאילו כן אבל תביא את המשקיע, את המוביל וזה, אבל זה הרגיש חלש קצת, זה הרגיש שיצאנו ושוב, הסתכלנו כזה במראה וזה היה, זה לא זה, עצרנו, חזרנו לדרוינג בורד, ואז כזה עדן, ברגע עדני היה כזה מין, טוב, יובל, תקשיב, אני חושב שאני יכול להביא את זה בקרן, אבל תביאו 20%, תתחילו מוניטיזציה ותביאו 20% גרוות משבוע לשבוע. ואז עשינו את זה, כאילו, ואז פשוט עשינו 20% גרוות משבוע לשבוע במשך איזה 3 חודשים. כן. בהרבה ניסויים של מוניטיזציה, והרבה הכרה של הלקוח, ולהוציא תוכן, והרבה איזה, וזה היה דינמיקה תכלס ממש מגניבה, כאילו זה היה נורא, תקופה מאוד מאוד כיפית ומאוד,
זה כאילו שם יש בזה אור נורא, שהוא מנסים גם לסמלץ את זה בשיטת העבודה שלנו היום, יש בזה פוקוס שהוא נורא מזכך כזה, מין אור לבן מזכך, פתאום אתה ברור לך איזה פגישות לקחת, איזה פגישות לא לקחת, כנראה לא לקחת, וזה הכל, כאילו זה מה שחשוב לי, זה הקיום שלי מונח על הדבר הזה, זה הדבר היחיד שאני עושה, רק הגענו ל-20% או לא הגענו ל-20%. והכל, ואז, וזה סידר, כאילו זה, זה עדיין לא היה יוניט אקונומיקס או מרקטינג או כל זה הכל, אבל זה נתן את האמונה לשלבים השונים, נתן את האמונה, אוקיי, החבר'ה יודעים, יש פה אפשרות של מוניטיזיישן, הדבר הזה כאילו מהמטריקות נראות טוב, יש פה גורות שהוא מרשים, והחבר'ה הוכיחו יכולת אקסקיושן מאוד טובה. ואז הסיבוב הלך ככה, כאילו, תוך שנייה סגרנו. אנחנו צריכים לסיים, אני אשאל שאלה אחרונה, שהיא גם של אדם, אני חושבת, לא יודעת אם הוא הגיע בסוף. אלא אם יש פה עוד איזושהי שאלה של מישהו שלא ישן בלילה. כן. אבל אתה צריך מיקרופון, מה אתה יודע? לא, אני ליד הזה. אתה ליד הזה, שומעים אותך, אוקיי. בהקשר למה שאלו פה על החוויה המוזיקלית, דווקא זה מעניין אותי אם... כאילו, יש בכל זאת גם בסרטונים, בפרסומות שלכם, שבאמת רואים ילד מתחיל לעשות דור אמי, ואחרי 3 חודשים הוא כאילו מאסטרו. עכשיו, אז זה כאילו באמת יעד מאוד גבוה. אני בא גם מעולמות של מוזיקה, מבחינתי זה משחק, אבל אני לא מכיר את זה מאפס. איך באמת הקהל שבא מאפס מתקדם? אז אני, אחד הדברים הבעייתיים בקריאיטיבים שלנו, שסופגים ביקורת לפעמים בקומנטס וכאלה וזה, אז כן, בטח, כאילו, כן, בטח, כן, בטח הזה. אני יכול להגיד לך שאנחנו משתמשים לא בכל הסרטונים, יש לנו הרבה סרטונים שהם באמת יוזרים אמיתיים. החלק מהיותר עשויים והכל זה שחקנים, אבל מאוד נגיד אחד הדברים שאנחנו נורא מקפידים, השחקן, נגיד שאנחנו כותבים אחרי 3 חודשים, זה הכל, זה הכל אמיתי. כאילו מה שניתן לאותו שחקן שיודע לנגן על פסנתר לעשות, זה משהו שיוזרים, לא הפנומן המשוגע וזה הכל. לא, אנשים עושים אחרי 3 חודשים אצלנו, מ-0, ועושים אחרי 3 חודשים, רק את זה ניתן לו לעשות. אנחנו נורא מקפידים על זה. ואז אומר לך על השאלה של אנשים, המוצר שלנו בנוי למ-0, ולוקח ממש, לוקח אנשים from couch to two hands, בסבבה. כאילו, מה עושה את זה? מצליח לעשות את זה. אני חושבת שאלה טובה לסיום. זה מה היית עושה בדרך אחרת, בדרך להצלחה. במסע הזה אנחנו בטרק, אז אם יש משהו אחד שהיית אומר, פה הייתי צריך לקחת, האור חיוון אותי לא טוב, הסתנוורתי או עשיתי טעות. זה יצא נורא שבלוני, במובן של כאילו, זה כאילו טיפ שאני שמעתי המון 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 כשאני יושב ומקשיב להרצאות בעבר וגם היום וכאלה, זה כזה מין, כאילו אתה מהנהן על זה והכל, וזה לא, יש בזה קצת הלקאה עצמית על האם לא הקשבתי, אבל אז זה כאילו בזבוזי זמן של לא לסמוך על האינסטינקטים. עכשיו, יש לי כאילו תפיסה לגבי אינסטינקטים שאני מאוד, אינסטינקטים מבחינתי זה מכונת machine learning, כן? יש לי כאילו שכבות של נוירונים, מקבלת אינפוטים, חובה זה, וזה כאילו זה ממש מגודר היטב כמערכת לומדת, ואז אתה צריך באמת ללמד אותה. אני כאילו מנסה ללמד את המערכת שלי, זה כזה מין, לא יודע, החבר שלך שתמיד יוצא עם הבחורה לא נכונה, זה כזה אחי, כאילו המערכת הלומדת שלך לא טובה, היא לא לומדת, כאילו אתה צריך ללמוד מהזה ולשנות את האינסטינקטים שלך, אבל אני כן, אני חושב שבתוך התהליך היזמי אתה נורא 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 כל הזמן מחדד את האינסטינקטים שלך, וחלק מזה זה גם שהרבה פעמים אתה לא סומך עליהם, אז אתה הולך עם הרבה עצות וכאלה. אז אני הייתי, כאילו המקומות שממש בזבזו לנו זמן וגם עשו לנו נזקים, זה מקומות שאני חושב שלא מספיק, ממש בזבזנו שנים כזה, הייתי מקצר פשוט בזמן. זה כזה מלהיות הרבה יותר אגרסיבי בזמן, של כנות כזאת, כן, זה הולך, עושים את זה, לא הולך, לא עושים את זה, ובלי... בלי כזה השקרים עצמיים קצת של אולי וננסה וזה, כאילו כל מיני כאלה, תמיד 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 התחלטנו עליהם ותמיד בזבזנו על זה המון זמן. אז לסמוך על האינסטינקטים, וכשאתה לא בטוח, אז לשים לב נורא למי אתה מקשיב. יש כאילו הרבה, כמו שאמרת על האקסלרטורים,
יש הרבה מאוד, במיוחד בארץ, כולם מומחים ולכולם יש עצות ולכולם יש זה, ואני הפכתי להיות באופן שלפעמים גם מעליב אנשים מסוימים שלא בכוונה, אני לא מנסה, אבל כאילו אם מישהו לא חווה דברים דומים או יודע את זה מתוך קונטקסט עמוק, אני כאילו מאוד אלרגי לסימני קריאה. כאילו לא, אתה צריך לעשות ככה או ככה, רגע, אשמח מה, על כמה, כמה ידע וכמה ניסיון זה מבוסס והכל, ואז אני חושב שהיינו נמנעים מלא מעט עצות הכי תופל. אולי אז האינסטינקטים המחודדים שלי אומרים שאנחנו נסיים פה את הערב הזה ואת המפגש, ואני רוצה להגיד לך המון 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 תודה. וכשחשבנו ליטל ואני על על המקום הזה של להנגיש בעצם את הניסיון, את הידע שלך ליזמים ויזמיות ואנשים מהחדשנות, ממש חלמנו על שיחה בגובה העיניים, ואני לפחות חושבת שזה מה שהיה פה, אז המון המון תודה. וזה היה הראשון מיני רבים שיבואו, ואנחנו נזמין תוך כדי את החדשנות שלנו והשותפים שלנו, מוזמנים להגיע בהמשך. וזהו, שיהיה לך בהצלחה, אנחנו כאן בשבילך, ומרכז פרס מאוד מאוד שמח שג'וי צ'ן זה חלק מהסיפור החדשנות כמו שלנו. וזהו, ותודה רבה לכם.